ביולי 1947 הפליגה אונייה, עליה 4,500 מעפילים, 36 מתנדבים מארצות הברית וקנדה, אני אגיד מצפון אמריקה, כי היה שם גם אבא של הפרופסור אריה כוכבי שהוא בא ממקסיקו. אז 36 מתנדבים מצפון אמריקה ומלווים ארץ ישראל עם אנשי הפליאם. האונייה הזו התקדמה לעבר חופי ארץ ישראל, היא הייתה ידועה לבריטים לכל אורך הדרך, הם עקבו אחריה באוויר, ולפני שהיא נכנסה למים הטריטוריאליים של ארץ ישראל, התקרבו אליה אוניות של הצי הבריטי, חלק מהן אוניות שנקראו קרוזרס, שבמסמכים העבריים אז קראו להם צלבניות. קרוזר, עשו מזה אוניות צלבניות, ודרשו מהאונייה לעצור, התשובה הייתה לא, התחולל שם קרב שערך כ-3 שעות, במהלכו נהרגו שלושה אנשים, אחד מתנדב אמריקאי ושני מעפילים. האונייה נכנסה לנמל חיפה יום שישי לפני כניסת השבת, 18 ביולי, המעפילים הורדו מן האונייה אל החוף, אל הרציף. עד הנקודה הזו עדיין לא היה בפרשת אקסודוס איזשהו דבר מאוד מאוד יוצא דופן בתולדות ההפלה, מעבר לעובדה שזאת הייתה האונייה הכי גדולה שהגיעה עד אז לארץ ישראל או שהיא במפעל ההפלה. ואנשים וכולם חשבו שיהיה כפי שקרה מאז אוגוסט 1946, כלומר כמעט שנה, מורידים את המעפילים, מעבירים אותם לאוניות גירוש והם נוסעים לקפריסין. אבל במקרה הזה לא כך היה. והנה לנו עוד שלושה, הורידו את המעפילים והעלו אותם שלוש אוניות גירוש. יש כאן מישהו שהיה באלקסודוס? הייתי בת 5. יופי, אז תתקני אותי אם אני עושה איזה שהן טעויות. ובכן, העלו אותם על שלוש אוניות גירוש, על איזה היית? אמפר רייבל, אושן ויגו או רני מיד פארק? פרגסן, אוקיי. אוקיי, אחר כך אני אשאל אותך, ולפי סימנים נוכל להגיע. זה בדיוק העד שאנחנו מחפשים, שאומר שהוא לא יודע, סימן שמה שאת יודעת, די מוסמך. כן. בדרך כלל העדים יודעים את הכל, ובכן, שלוש האוניות הללו יצאו מחיפה, מערבה, חזרה, בהתחלה חשבו לקפריסין, ראו שלקפריסין הן לא מגיעות, והתברר שהבריטים החליטו להנהיג כאן מדיניות חדשה של החזרת המעפילים, ה-illegal immigrants מבחינתם, חזרה לנמל שממנו הם יצאו. האוניות עשו את דרכן עד לצרפת, לצרפת הם הגיעו בסוף יולי, האוניות עמדו שם מול חוף, תסלחו לי על הכפילות, מול נמל פור דה בוק, ולאחר שהצרפתים הציעו להם לרדת, ועל בסיס קבלת הפנים, האירוח הצרפתי המסורתי, הם מוזמנים לרדת לחוף צרפת, הם דחו את ההצעה, ובעצם ההצעה הצרפתית הזו שדיברה על ירידת המעפילים ללא שימוש בכוח לשם הורדתם, זה היה המפתח לכך שזה לא יצליח. על זה היה מסע ומתן בין הצרפתים לבין הבריטים. הצרפתים אמרו, אנחנו מוכנים לקבל את המעפילים, אבל בלי שימוש בכוח. המעפילים היו מול חופי צרפת שם מסוף יולי, היו שלושה שבועות. במשך שלושה השבועות האלה ירדו פחות מ-150 מעפילים מתוך כ-4,500. רוב אלה שירדו זה היו או אנשים שנפצעו בקרב בארץ ישראל, אבל פציעתם לא הייתה מספיק קשה כדי שהבריטים ישאירו אותם בארץ בבית חולים, ובמהלך הנסיעה מערב המצבם החמיר. כמה מקרים של יולדות שצפו להם לידה קשה במיוחד, מפני שאחרות ילדו על הספינות עצמן, ואנשים שהתערערה, חל ערעור במצבם הנפשי כפי שהתבטאו שם בעדינות וכן הלאה. תחשבו, 150 מתוך כ-4,500 אלה כל האנשים שירדו, הבריטים ראו שזה לא הולך, ואז הם אמרו לה, איימו על המעפילים, או שאתם יורדים, יש לכם 48 שעות, או שאנחנו לוקחים אתכם להמבורג. עכשיו, 48 שעות האלה זה התקצרו בסופו של דבר ל-36, מסיבה מאוד מעניינת שמצאתי את ההתכתבות הזו במסמכים הבריטים, התברר שה-48 שעות הללו יפקעו בתוך השבת. והיה התכתבות ואמרו שאם האוניות הללו יפליגו בשבת, יהיה a big outcry of the Jews. אבל אתם
יש כאלה שיודעים מכם יותר טוב ממני, שאם האונייה כבר נמצאת בים, היא יכולה להמשיך להפליג בשבת. אז האוניות יצאו בשש בערב ביום, ב-21 באוגוסט, שזה היה יום שישי, זה קיץ, הימים היו ארוכים, הם הפליגו לפני צאת השבת. עברו מפורט דה בוק, עצו תקוף, זמן מה בגיברלטר, עדיין נתנו להם הזדמנות למי שרוצה לרדת ולא ירדו, והמשיכו להמבורג, ושם ב-8-9 בספטמבר המעפילים או הורדו או ירדו מן האוניות. בפרשת אקסודוס, למי היה הניצחון? לבריטים או לציונים? הלו הבריטים לקחו אותם, לא נתנו להם להיכנס, וגרשו אותם, ובסופו של דבר החזירו אותם או גרשו אותם להמבורג. האם פירוש הדבר שהבריטים ניצחו, או פירוש הדבר שהציונים ניצחו? אני אגיד את זה בשיא הקיצור. אם אנחנו זוכרים מה שאמרתי לפני כמה דקות, שהמטרה של ההפלה הייתה הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, ולאו דווקא העלאת עוד איקס יהודים לארץ, דרך אגב, בתקופה שבין מאי 1945 למאי 1948, ההפלה לא הגדילה בבן אדם אחד את מספר היהודים שיכלו להיכנס לארץ ישראל על פי ההרשאה הבריטית של 1,500 סרטיפיקטים בחודש. כי הבריטים, את המעפילים שהם תפסו, או את המעפילים שהם אפשרו להם להיכנס לארץ, בסוף של דבר הם ניקו בחף ממספר הסרטיפיקטים שהם התכוונו לתת. כלומר, מבחינה מספרית ההפלה לא עשתה שום רווח. אבל מובן מאליו שההפלה הייתה נשק בידי הציונות כתנועת שחרור לאומי הנאבקת על מטרתה, ואחד מכלי הנשק, אחד מהיעדים החשובים שלה זה דעת הקהל, מתוך כוונה שדעת הקהל, שזה יצור מאוד חמקמק, ישפיע על מקבלי ההחלטות ובסופו של דבר יביא לקבלת ההחלטה הרצויה. מבחינה זו, על פי הגדרת המטרה, אפשר לומר שפרשת אקסודוס, ובמובן זה ההפלה כולה, אני לא אכנס לזה ליותר מדי בפרטים, אני רואה שהמחוגים זזים ללא הרף, אז אפשר לומר שפרשת אקסודוס הייתה סיפור של הצלחה, העלתה את הנושא לכותרות, הוא היה נושא במיוחד בקטע האחרון של המבורג, חשוף לתקשורת העולמית. עכשיו, השאלה של באיזה מידה אקסודוס תרמה להחלטת האום, מתקשרת לשאלה נוספת שנשפך עליה דיו רב, ובזמן האחרון, כבר זה לא דיו, זה הקלדות, בשאלה מי גירש את הבריטים מן הארץ? זה חלק מהמיתוס שאקסודוס תרמה לכך שהבריטים ירצו לצאת מהארץ, למרות שהם כבר במידה מסוימת אולי החליטו על כך עוד קודם. אני רוצה גם בעניין הזה לגוע ממש על קצה המזלג מהפריזמה של אקסודוס. כי הטענה בסופו של דבר של החוקרים, שאף אחד לא גירש את הבריטים מהארץ. הם החליטו שתם הפרק הזה מסיבות אימפריאליות, גלובליות, קצת הודו, קצת שיקולים נוספים, שאולי כבר אתם עמדתם עליהם או שתעמדו עליהם, אבל אתם יודעים על מה אני מדברת באופן כללי. אבל אני רוצה לתת לכם את הדוגמה מהסיפור של אקסודוס, כדי להראות לכם שבריטניה נמצאה אז במצב, איך אומרים ילדינו, על הפנים, מבחינה כלכלית ומבחינת היכולת שלה בכלל לשאת במשימות שלה גם, שהיא הייתה אמורה לשאת בהם בהתאם לחלוקת הנטל של המערב, לבלום את הגלישה הקומוניסטית דרומה. והדוגמה מאקסודוס היא כזו, סיפרתי לכם שהיה קרב של 3 שעות, שבסופו של דבר, זה ברור היה מי ינצח בו, כן, זה, והצד היהודי לא השתמש בנשק חם כעיקרון. הם צריכים להבין שירייה אחת הייתה יכולה לגרום למי יודע מה. הנשק העיקרי היה תפוחי אדמה, קופסאות שימורים וכיכרות לחם, שתחשבו מה קורה להם אחרי שבוע. אז זה היה הנשק. עכשיו, בדוחות הבריטים שמנסים להסביר למה במשך 3 שעות, או הייתי אומרת, למה לקח 3 שעות להתגבר על האונייה הזו, ובסופו של דבר האונייה נכנעה בגלל שהיו פצועים קשה על האונייה, והרופא בא אל יוסי הראל שהיה המפקד של האונייה, אני אזכיר כאן שתי דמויות, יוסי הראל היה המפקד, ואייק, יצחק אהרונוביץ' היה, אחרי תרגם את שמולי ארן, היה הרב חובל. הוא הגיע, אמר לו, תשמע, אם הפצועים לא יקבלו עירוי דם, פלזמה, תוך זמן קצר, יהיו לנו עוד הרוגים. ואז הייתה החלטה שהמטרה הושגה, ואין טעם ואין צורך ואסור שאנשים ימותו 3 קילומטר מחוף הארץ בגלל איזושהי התעקשות, ואז האונייה נכנעה. אבל הבריטים רצו לדעת למה זה לקח כל כך הרבה זמן. ואחד הדוחות הוא של הרופא, שעלה מיד ב-
ברגע שהאונייה נכנעה, עלה על האונייה כדי להתחיל להושיט עזרה לפצועים, והוא הסביר, המעפילים זרקו קופסאות שימורים, והחיילים היו עסוקים לאסוף אותם כדי לשלוח אותם למשפחות שלהם הביתה. זה אחת הסיבות שהתהליך התעכב. In so many words במסמך בריטי. אז זה מאיר שוב את הסוגיה הזו של... אז עכשיו השאלה היא, למה הם כל כך טיפחו את המיתוס? אז אני אתן את התשובה בחלקים. ראשית, מדובר בתופעה מוכרת, שתנועת שחרור לאומי מטפחת את המיתוס. אנחנו בכוחנו קבענו את התהליכים, קבענו שאנחנו השפענו על כך שהבריטים יעזבו, אנחנו השפענו על כך שהאום החליט לקבל את ההחלטה על חלוקת הארץ. ודבר נוסף, אתם זוכרים את העלילות המצטלבות של פרשת אקסודוס עם פרשת הסרג'נטים? בעצם בפרשת אקסודוס, וכאן במידה רבה עם מיקרוקוסמוס, הגיע לשיאו, הייתי אומרת, הוויכוח או האי הסכמה לגבי דרכי המאבק נגד הבריטים. אני רוצה להגיד את הדברים בזהירות, מפני שאני לפני כמה שנים דיברתי בבית מורשת בגין, והרגשתי כמו מישהו מהפועל תל אביב שהגיע לאצטדיון טדי, והיום לא כדאי, לא לציטוט. ואני דיברתי על כך שבקיץ 1946 הייתה החלטה של הנהגה הציונית והנהגת היישוב להפסיק את המאבק, מה שנקרא הרצוף, ולעבור למאבק צמוד, כלומר להפסיק לעשות פעולות של חבלה ושל פגיעה בבריטים, מלבד מה שקשור צמוד לשלושה הנושאים העיקריים, עלייה, התיישבות, ומה שאני קוראת אולי בלשון ז'בוטינסקאית, צבירת הברזל, כלומר המשך צבירת הכוח לקראת המלחמה הבאה שתהיה עם הערבים. ואמרתי, אבל בשעה שהיישוב המאורגן נהג כך, הפורשים המשיכו לעשות פעולות טרור. הגג התרומם, ואני, איך את מעיזה להגיד, אז אני אומרת ככה, אתם יודעים, כשמישהו אחר עושה את זה, זה טרור. כשאנחנו, לא אנחנו, אני מדברת, זה פעולות של תנועת שחרור לאומי, אבל אם לקרוא לילד בשמו, מצד אחד היה מאבק באמצעות ההפלה, באמצעות התיישבות, מאבק כמובן חזית דיפלומטית וכן הלאה, והיו מי שהמשיכו ועשו פעולות של טרור אישי יותר, זה לחי, טרור עיוור יותר, זה האצ"ל. והשאלה, מה שקרה פה בזמן פרשת אקסודוס, הדברים הגיעו כמעט לכך שצורת המאבק של האצ"ל, גם הלח"י נאמר, של הפורשים, שכללה את חטיפת הסרג'נטים ותלייתם, כמעט פגעה במאבק של ההנהגה הציונית במסלול של ההעפלה. עכשיו, כדי להיות ישרה לגמרי, אני אומר שהדבר לא השפיע על גורלם של המעפילים. כלומר, הבריטים לא הקשיחו את עמדתם ולא החליטו לגרש אותם לגרמניה ולא למקום אחר בגלל שתלו את הסרג'נטים, אם כי גם זה לא חמק מהמחשבה של להביא עכשיו 4,500 יהודים למדינה שרותחת מכעס על מה שקרה בנתניה, זה לא רעיון מוצלח. אבל כדי להיות הגונים, זה לא מה שהשפיע על הבריטים להחליט להביא אותם לגרמניה, אבל זה פגע במאבק הציוני בצורה אנושה, עד כדי כך שכבר הצליחו להגיע למאמרי מערכת בעיתונים הכי נחשבים בארצות הברית בנושא של ארץ ישראל, אז במקום לגנות את הבריטים על זה שהם לוקחים פליטי שואה ומחזירים אותם חזרה לאירופה ואחר כך גם לארץ המשוקצת מכל באותם ימים, גרמניה, אז אם כבר כתבו על זה, אז גם כתבו, וזה לא ייתכן שתנועת שחרור לאומי נוקטת בדרכי אלימות טרוריסטים כאלה. אבל, אז אני חוזרת עכשיו לעניין של המיתוס, למה כל כך טיפחו את המיתוס? אז קודם כל אני אומר שבסופו של דבר, אם אנחנו בודקים את המסמכים ואנחנו אומרים, אף אחד לא גרש את הבריטים, אנחנו שואלים מה הציק לבריטים יותר, מה גרם להם קשיים רבים יותר, מה המאיס עליהם את ארץ ישראל יותר, אם אנחנו קוראים את המסמכים לאשורם, ההפלה יותר מה שפעולות הטרור. כי פעולות טרור, ככל שהן היו קשות ומכעיסות ופגעו באנשים, בריטניה כבר נאבקה עם צורות כאלה של מאבק נגדה, אני גם יותר קרוב לבית שלה, והיא יכלה לזה.
אבל המאבק הזה של מעפילים, של אנשים ניצולי שואה, בלתי חמושים, שמבקים נגד האימפריה ששולטת בשבעת הימים, זה היה להם הרבה יותר קשה, כולל למשל השאלה הזו, איפה אנחנו עוצרים את האוניות? כי אסור לעצור את האוניות מחוץ למים הטריטוריאליים. המים הטריטוריאליים של ארץ ישראל היו חמישה, שלושה מיילים, שזה בערך כמו משהו כמו 5 קילומטר. זה לא טווח מספיק בשביל האוניות לתמרן, ולכן בדרך כלל הם נאלצו לעצור את האוניות בים הפתוח, וזה בשביל מעצמה ימית כמו בריטניה, זה היה דבר מאוד קשה. אם אתם הייתם רואים את כמות ההתכתבויות סביב העניין הבלתי נעים הזה, ואם הם עשו את זה, הם ביקשו לא... בהתכתבויות פנימיות הם אמרו, כן, עצרנו את האונייה רפיח מחוץ למים הטריטוריאליים, אבל אל תפרסמו את זה, כי זה לא יאה לנו.